מה בוער? שעתיים של אקטואליה עם רזי ברקאי. עורכת עירית דולב. עורך המוזיקה דובי לץ. שלום רב לכם, 2:04 לפנות בוקר, שעון ניו יורק, עד עכשיו די שקט שם. עיר רפאים, יאמר כאן מיד בנימין נתניהו ששוטט הלילה ברחובות ניו יורק. נאזין לקלטות חדשות, אולי מפוברקות, לא ברור עדיין, של אוסמה בן לאדן, וגם נדבר עם זוג תאומים ישראלים, ילידי ה-11 בספטמבר. אחד מהם היה בשנה שעברה, היום ההוא, ליד המגדלים.